שלום לכם, טרגדיה קשה היום בראשון לציון, 6 בני משפחה אחת נמצאו מתים בדירתם. בני המשפחה היו דקורים והדירה גם הוצתה. בדירה בראשון לציון נמצאו הבוקר דקורים בני משפחת אושרנקו, הסב אדוארד, הסבתא לודמילה, ילדיהם דימיטרי וטטיאנה, וגם שני הנכדים הקטנים, רויטל בת השלוש והתינוק נתנאל בן 4 חודשים. רק אתמול חגגו יום הולדת לרויטל בדירה שם. אנחנו אומרים שלום לכתבנו דורון הרמן שנמצא בזירת הרצח. מה ידוע לנו דורון בשלב הזה על הנסיבות? קודם כל לספר מה קרה כאן ברחוב נורדור החל משעה 8 בבוקר, כאשר מתקבל הדיווח הראשון במגן דוד אדום. הם מגיעים לכאן, גם הקבאים וגם הפרמדיקים לדירה הזאת שנמצאת כאן מאחורינו. הקבאים מגיעים, הם פורצים לדירה, הם רואים אשן שיוצא ממנה, פורצים גם מהמרפסת וגם מהדלת של הכניסה, מוצאים שם זירה מאוד מאוד קשה. כל מי שאנחנו מדברים איתו, כל החוקרים שהיו בפנים, מספרים על מראות מאוד מאוד קשים, זירה שקשה מאוד כרגע להגיד בדיוק מה, איזה אירוע הוביל לאירוע אחר, וזה דבר שנחקר. כמו שכבר ציינת ניב, אנחנו מדברים על 6 בני משפחת, משפחה אחת, משפחת אשרנקו, האבא דימה, יליד 77, האמא טטיאנה, וסבא והסבתא זה לודמינה ואדוארד. רויטל בת השלוש שרק אתמול בלילה חגגו היום הולדת, אפשר לראות בצילומים שצילמנו את הבלון, אחד הבלונים שהיו כאן חלק מהחגיגה הזאת שנערכה אתמול בלילה, ונתנאל בן 4 חודשים, אלה בני המשפחה. מבחינת חקירת המשטרה צריך לומר שיש כרגע צו איסור פרסום שהטילו על כל הפרטים בסיפור הזה. היחידה המרכזית של מחוז מרכז חוקרת את הפרשה. כרגע אנחנו יכולים לומר שיש שני כיווני חקירה מרכזיים. אחד הוא שמישהו מבני המשפחה רצח בדקירות ואז שרף את הדירה, וכיוון נוסף זה שמישהו אחר, אדם שעשה את המעשים הקשים האלה ואחר כך נמלט מהמקום. אלה שני כיווני החקירה המרכזיים. כמובן הדבר הזה עוד ייחקר במשך הרבה מאוד שעות, אולי גם ימים, זה מה שאנחנו שומעים מחוקרי המשטרה. כן, דורון, אנחנו באמת נזהר כאן עם צו איסור הפרסום, אבל בואו ננסה באמת לנסות להבין יותר מה קרה שם. אנחנו יודעים על יום הולדת אתמול בלילה לנכדה, ילדה בת 3, ואז מה, ששת הבני משפחה, הסב, הסבתא, האמא והאבא ושני הילדים, כולם גרים באותה דירה. מה אתה יכול לספר לנו על הסיטואציה שם, באמת במגבלות צו איסור הפרסום? אפשר לומר שהסבא והסבתא גרים בגירה הזאת כבר 15 שנה. ההורים והילדים הקטנים הצטרפו אליהם לפני שנתיים, אולי 3 שנים. הם כולם גרים בדירה הזאת. כל השכנים וכל האנשים שאנחנו מדברים איתם מספרים לנו על חגיגה שקטה מאוד שהייתה אתמול בלילה פה בדירה הזאת. כרגע אנחנו יכולים לומר שעדיין נמצאים כאן הרבה מאוד חוקרים של היחידה המרכזית של מחוז מרכז, שיוצאים מהדירה, הם לוקחים כל מיני מחשבים ופלאפונים, הם אוספים את כל מה שאפשר לאסוף, אולי זה יסייע להם בהמשך החקירה. הדברים האלה אמורים בסופו של דבר להרכיב את הפאזל הזה, שהוא פאזל מאוד מורכב, מאוד קשה מאוד לפענח בדיוק את רצף האירועים שהובילו לטרגדיה הקשה מאוד הזאת. זה מה שקורה כרגע, וכמו שאמרתי, אחד מחוקרי המשטרה הבכירים אומר לנו שמדובר בזירה מאוד מורכבת, והמלאכת הזיהוי הפלילי כאן, המלאכה הזאת תימשך כמה ימים. כן. זה מה שאומרים לנו, וזה יכול רק להעיד על מה שקורה בתוך הדירה הזאת. כן, דורון, אנחנו נשאר איתך שם, עוד נחזור אליך מיד בהמשך. בוא נשמע דברים שאומר מפקד מחוז מרכז במשטרה, ניצב ניסים מור. הוא הגיע לזירת האירוע, הנה קטע מדבריו. בזירה ישנם בני המשפחה, חלקם נמצאים על המיטות, חלקם מחוץ למיטות, שהם דקורים, מוקדים של שריפה בתוך הדירה, חלק מהגופות גם חרוכות. ואנחנו בוחנים, בודקים את הסיבות לאירוע. דלת הבית הייתה נעולה, אבל אנחנו, נקודת הנחת העבודה, עד שלא נאמת את כל הנתונים והפרטים, לא ברור לנו כרגע מי דקר, את מי דקר, מי הרג, את מי הרג. רק כשכל הפרטים יהיו ברורים, נוכל לומר. מצאתם סכין בזירה או איזה כלי שבו השתמשו? הזירה בעייתית כרגע, שריפה וכיבוי עבדו, ככה שהמקום הוא לא סטרילי. אני מניח שנוכל להגיע לפרטים האלה בהמשך. משפחה היא מוכרת במוסדות הרווחה, לאבא יש עבר או למישהו יש עבר פלילי? משפחה נורמטיבית,
ואנחנו את כל הבדיקות האחרות שקשורות לעבר נעשה. לא ידע לנו כרגע על סכסוכים בין בני הזוג. זה מזכיר אירועים מתחום הפחה של אוטובוסים מפוצצים ובוערים, משהו בסגנון הזה. כן, משפחה נורמטיבית, אומר ניצב ניסימור, מפקד מחוז מרכז במשטרה. דרון, כמה שוטרים באמת הגיעו? מה קורה שם מבחינת החקירה? הרבה מאוד שוטרים הגיעו, תחילה הגיעו השוטרים של תחנת ראשון לציון, מהר מאוד מדובר שהתברר שלא מדובר פה בשריפה, שהשריפה היא לא הגורם לכך שכל האנשים האלה מתו בסופו של דבר, לאחר שנראו סימני דקירה על הגופות של הקורבנות כאן, הם הזיקו את הבלשים של היחידה המרכזית של מחוז מרכז, הקפיצו את מפקד היחידה ששעה באילת, כולם הגיעו לכאן ואפשר לראות באמת כל הזמן חוקרים יוצאים ונכנסים, הם אוספים ראיות בשטח, עושים את עבודת המז"פ, הדברים האלה מאוד מאוד חשובים בשלב הנוכחי של החקירה, כדי שזה בעצם יסייע להם להרכיב את הפאזל הכל כך מורכב הזה, ואולי לענות על השאלה מה קרה כאן בדירה הזאת בשעה 8 בבוקר. כן, דרון, תודה רבה לך. בואו נקשיב ביחד לדברים שאומר לנו אפי בר סגן, מנהל מגן דוד אדום במרחב איילון. הוא סיפר כי כשהגיעו הכוחות לזירה, לא נותר להם אלא לקבוע את מותם של כל בני המשפחה. מגיעים לכאן בכוח מתוגבר, 3 ניידות טיפול נמרץ ועוד 3 אמבולנסים. הכבאים, יחד עם הפרמדיקים, פורצים אל הדירה, מוציאים מהדירה הראשונים את 2 הילדים. בבדיקה וניסיונות החייאה נקבע מותם של הילדים, מוצא גבר נוסף מהדירה וגם הוא נבדק ומתברר כי הוא ללא רוח חיים. בהמשך אנחנו נכנסים לתוך הדירה ומוצאים בתוך הדירה עוד 3 בוגרים שגם מותם נקבע בשטח ולמעשה לא יכולנו לעזור לאף אחד מהם לצערי. כן, מצטרף אלינו כעת ממש מזירת האירוע, רש"ף איציק לוי, הוא קצין מבצעים והדרכה בכיבוי אש. שלום לך, איציק. שלום רב. אתה היית בתוך הבית, בוא תעשה לתאר לנו את התמונה שראית שם שנכנסת לשם. אנחנו, כמו שציין דורון, אנחנו קיבלנו את ההודעה בשעה 7 בבוקר, 7:14. מיד הוזעקו למקום 4 צוותים בפיקודו של מפקד המשמרת משה כהן. עשן קל אובחן מהדירה, אנחנו קיבלנו השרפה בדירה, יצאו כל הצוותים, עשן קל אובחן. ההוראות היו לפרוץ בהתחלה דרך מרפסת הדירה, אנחנו הגענו ללא סולם. עם סולם שכיל, אנחנו פרסנו פשוט את הסולם, רצינו לפתוח את החלון. איך שפתחנו את החלון יצאה כמות גדולה של עשן ואז ניתנה הוראה לפרוץ את הדלת. כמו שציינתי, היו פה 4 צוותים, כל כבאי ראשון לציון כרגע התעסקו, וכל כבאי המשמר התעסקו באירוע. פרצו את הדלת, מוקד השריפה היה במספר מוקדים בבית. הצוותים שהחלו לעשות סריקה, חילוץ וחיפוש בבית, גילו במהלך הסריקה 6 גופות, אחד מהם במהלך הסריקה בסלון הבית, ושאר הגופות, כמו שציין המשטרה ואנשי מד"א, בשאר החלקים בבית. באיזה שלב אתם מבינים בעצם שהאנשים... מוקד השרפה הייתה השתלטות מהירה של הכבאים, עבדו בצורה מקצועית, תוך עירוף נפש. האירוע היה אירוע חריג, תמונות קשות, לא נעימות. והכבאים עבדו תוך כדי התמונות האלה ובצורה מקצועית. איציק, אתה יכול לתת לנו את הנקודה בזמן שבאמת הכבאים נכנסים ומבינים שלא מדובר בנפגעי שריפה, אלא בעצם בנפגעי רצח. מה הם רואים שם? התמונות הן תמונות מאוד קשות. אנחנו, המטרה שלנו, כמו כל גופי החירום, הצלת חיים. אנחנו הגענו לזירה, כשנתקלנו בדמות הראשונה, אני לא יכול לציין עדיין גופה, הכבאים הוציאו אותה למקום פתוח, כל הדירה הייתה אפופת עשן, הוציאו אותה למקום פתוח. מפקד המשמרת שהבחין בהוצאה הראשונית ישר ראה שהאירוע אירוע חריג, זה לא מוות כתוצאה משריפה, היו סימנים אחרים, ישר הוזעקו למקום כוחות משטרה רבים. לא הייתה שום הפרעה לתהליך המשטרה. אנשי מד"א במקום גם כן החליטו לא לטפל מחוץ לדירה, כל הטיפול היה בתוך הדירה.
בסיוע הקבעים במקום, המשטרה ואנשי מדע. כן, אתה מספר לנו באמת שבשבע הבוקר כבר הוזקתם. אתה יכול לספר לנו מי התקשר? מה, שכנים התקשרו, הם ראו השן, או שהייתה איזו הודעה אחרת שהגיעה אליכם? ההודעה הראשונית, לפי מה שבדקתי במערכת להקלטה בשירותי כבאות ראשון, הייתה בשעה 7:14. ההודעה התקבלה ממד"א, מד"א ראשון, על שריפה ברחוב נורדור, עשן רב. כל הצוותי התחנה יצאו למקום, כולל תחנת המשנה. לא נשאר אף כבאי בתחנה, לתת מענה לעיר ראשון לציון, שהיא עיר הרביעית. אני יכול לציין שהאירוע באמת הוא אירוע חריג. יש כבאים ותיקים שהיו באירוע ויותר צעירים. לא נתקלנו באירוע מסוג כזה. היינו בתאונות, המטרה שלנו עוד פעם להציל חיים, היינו בתאונות, היינו במלא שריפות. אירוע בסדר גודל של תמונות כאלה היה מאוד קשה, מאוד בעייתי, וכבר התחלנו בדיבוב ראשוני עם הכבאים במשמרת, להבין שהאירוע אירוע חריג וההרגשה היא הרגשה טבעית ונורמלית. כן. האירוע הוא לא נורמלי, לכן אנחנו צריכים לתת יותר חוסן נפשי לכבאים באירוע הזה, כי ציינתי עוד פעם, האירוע, אירוע חריג. כן, תמונות לא נעימות היו בפניהם שם. איציק לוי, קצין מבצעים והדרכה בכיבוי אש, תודה רבה לך. תושבי השכונה, באמת גם הם, נדמו מהרצח, הם אומרים לנו, כי מדובר בשכונה שקטה. מפחיד. מפחיד מאוד. בכלל במצב במדינה מפחיד. על כל בסיס קטן מוצאים סכין ורוצחים והכל. ממש מפחיד. לנעול דתות. אנחנו לא נוהגים לנעול את הדתות, אבל מהיום דתות נעולות. מפחיד. אתה לא יודע מי נמצא מעבר לדלת. זה מפחיד מאוד. זה רחוב שקט. זה אזור שקט מאוד. שלושה בתי כנסת ברחוב הזה. זה רחוב שקט ביותר. כן, השכנים מדברים על שכונה שקטה, על רחוב שקט, על משפחה נורמטיבית. דורון נרמן, אתה עושה בינינו מזירת הרצח הזה. מה אתה באמת יכול לספר לנו קצת יותר על המשפחה הזאת? אני מבין שגם שרת תיירות, סטס מיסז'ניקוב, מכיר אותם היטב. נכון, הדמות הדומיננטית במשפחה הזאת הוא האבא דימה. האבא ניהל כאן בעיר וגם במקומות הנוספים ברחבי הארץ כל מיני עסקים. יש לו מעדניה לא רחוק מאיתנו, יש לו גם מועדון כאן בראשון לציון, מועדון גם בדימונה. הוא דמות מוכרת, גם שר התיירות סטס מיסז'ניקוב מסתבר מכיר את המשפחה הזאת. הוא אמר לפני כמה שעות שהוא היה כאן בזירה, שמדובר במשפחה מצוינת, אנשים נהדרים. היה לו מאוד קשה להגיע לכאן ולנחם את החברים הקרובים, חברים של המשפחה הזאת. ולכן אנחנו מאוד מאוד מופתעים מהנוכחות, היינו מאוד מופתעים מהנוכחות של השר מיסז'ניקוב. בהתחלה חשבנו שמדובר בשר לביטחון פנים שהגיע לכאן, אבל לא, מסתבר ששר התיירות מכיר את האנשים האלה, מכיר במיוחד את דימה. צריך לומר שמיסז'ניקוב היה כאן חבר מועצת העיר, ולכן הרבה מאוד אנשים גם בעירייה, אנשים שאנחנו מדברים איתם, גם שכנים, מספרים פה על איש עסקים לגיטימי, שניהל פה את העסקים שלו, אנשים מכירים אותו, אנשים יודעים לספר על אדם בסך הכל די נעים. הוא שולט כאן על כמה וכמה עסקים, וצריך לומר שכל צמרת המשטרה הבכירה הגיעה למקום הזה. מבחינתם מדובר באירוע סופר חריג, אם אפשר לכנות אותו כך. כמו שניסי מור, מפקד מחוז מרכז, אמר שהוא רק באירועי פחה, רק בפיגועים, הוא ראה תמונות כל כך קשות. גם המפכ"ל רב ניצב דודי כהן היה כאן וקיבל סקירה. כל גורמי המשטרה מקבלים סקירות, וכרגע ממש ברגעים האלה מתקיימת הערכת מצב במחוז מרכז, שבעצם שם הם מדברים על כיווני החקירה האפשריים. וכמו שכבר הזכרתי בתחילת המשדר הזה, יש שניים כאלה. אחד, או שזה קרה בתוך המשפחה, אחד מבני המשפחה ברגע של טירוף נפש החליט לבצע את המעשים האלה ולדקור את כולם ואחר כך להצית אש בדירה, או שמא מדובר במישהו חיצוני, מישהו אחר שהגיע לכאן ורצח את כל בני משפחת אשרנקו. כן. נמלט מהמקום. אלה שני כיווני החקירה שמתמקדת בהם המשטרה. צו איסור פרסום הוטל על הפרטים בחקירה הזאת. נזהרים לא לפרסם יותר מדי פרטים. תודה רבה לך, תישאר שם בזירה, תמשיך לעדכן אותם, נחזור באמת על הפרטים הידועים לנו. שישה בני משפחה אחת, מדובר על סב אדוארד, על הסבתא לודמילה, הילדים דימיטרי וטטיאנה, ושני ילדים קטנים, נכדים, רויטל בת השלוש, רק אתמול חגגו ליום הולדת, ונתנאל בן ארבעה חודשים. כולם נמצאו הרוגים בדירה הזאת בראשון לציון. ועד כאן העדכון שלנו, שידורים חיים ודיווחים שוטפים, חדשות 10 כל העת, גם בכוכבי 977, עדכונים גם באתר ננה 10 ובכל שעה ברדיו האזורי. אנחנו נמשיך לעקוב אחר מה שקורה בראשון לציון, נשוב עם עדכון נוסף בשעה 6.